טוב. באותו רגע גם אז בן אדם היה מרגיש טוב, כי כל הרע נובע, בן אדם צריך להבין, כל הרע נובע מכך שבן אדם רוצה להרגיש טוב, ובן אדם רוצה להרגיש טוב רק כאשר הוא חושב שיש טוב. מי שיסתכל יראה, אף אחד לא קם הבוקר ואומר אני רוצה לעבור דרך קיר. למה? כי בן אדם אומר לעבור דרך קיר, הדבר בלתי אפשרי, אני לא ארצה אותו. לעומת זאת, ברגע שבן אדם יש איזה משהו שהוא רוצה אותו, ברגע שהוא חושב שהוא יכול לעשות אותו, אז מתחיל הרצונות של האדם. בן אדם רוצה רק את מה שהוא חושב שהוא יכול. עכשיו, מצד האמת, בן אדם יכול לעשות הכל, ולכן בתוך תוכו, בכל אחד ואחד יש איזה רצון קטן לעשות הכל, אבל בגדול, בצורה גלויה לפחות, בן אדם רוצה את מה שהוא חושב שיש אפשרות תיאורטית שיקרה. בן אדם לא רוצה דבר שהוא חושב שאין שום אפשרות בעולם שזה יקרה. ולכן, כל זמן שבן אדם חושב שיש בעולם דבר שנקרא טוב, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. למה? כי אם בן אדם לא היה חושב שיש במציאות דבר שנקרא טוב, ואם בן אדם לא היה מודע, אם בן אדם לא היה עושה את ההפרדה בין טוב לרע, ובעיניו של האדם הטוב והרע היו אחד, בין אם האדם אמר שהכל רע, בין אם האדם אמר שהכל טוב, באותו רגע הרצון של האדם לשנות את המציאות היה נעלם. ברגע שהרצון לשנות את המציאות נעלם, ממילא האדם מרגיש סוג של שלמות, סוג של כל דבר חוץ מאשר להרגיש רע. ורק מי שיהיה לו את זה יכול באמת לדעת אם באמת כשלא רוצים כלום, אם הכל טוב או הכל רע, אבל זה כבר עניין אחר. אבל בכל מקרה, מה שאנחנו מבינים שהטוב, עצם קיומו של הטוב הוא זה שיוצר את הרע, כי אם לא היה קיים טוב, ממילא לא היה יכול להיות רע. כי איך שאמרנו, טוב קיים רק כאשר, רוצים להרגיש טוב. אם אין טוב, ממילא לא רוצים להרגיש טוב, ממילא לא מרגישים רע. וזה בעצם מה שאני מנסה להסביר, שבעולם שלנו גם ההנאה וגם הסבל, שניהם רעים. למה שניהם רעים? זאת אומרת, כי השאלה הייתה, האם בעולם שלנו יש 90% סבל ו-10% הנאה? ואני בעצם אמרתי שזה או שהכל סבל או שהכל הנאה. ולמה הכל סבל? כי מי שיסתכל טוב טוב יראה שתמיד הוא סובל. ולמה תמיד הוא סובל? כי השורש של הסבל, מי שיסתכל טוב על העניין, השורש של הסבל נובע מכך שיש לאדם רצון. מה זה רצון? ברגע שבן אדם רוצה משהו, הרי שיש לאדם רצון עצמי שאומר אני רוצה, באותו רגע הוא מרגיש רע. בן אדם רוצה אך ורק את מה שחסר לו. בן אדם לא חווה תחושה של רצון כלפי מה שיש לו, כי אם יש לי את זה, אז יש לי את זה, למה שאני ארצה את זה? רצון פירושו שאני רוצה, בן אדם רוצה משהו שאין לו. וכל רצון, לפחות מה שאני אצל בני אדם נקרא רצון, שבן אדם רוצה מציאות אחרת ממה שיש לו, זה סבל. לא משנה איזה סוג רצון, בן אדם צמא ורוצה לשתות מים, הוא סובל, כי הוא עכשיו רוצה לשתות מים. אם בן אדם צמא לא היה רוצה לשתות מים, לא היה לו שום רצון לשתות מים, לא היה לו שום רצון להיות רווי, ולא היה לו שום רצון לשום דבר, אז הוא לא היה מרגיש רע. אבל אפילו בן אדם שמגרד לו דבר הכי קטן בגוף, זה גם סוג של סבל. כל רצון זה סוג של סבל. ועכשיו כל שכן, בן אדם שרוצה כבוד, רוצה דברים גדולים, כל שכן שהוא סובל. אבל כל בן אדם שיש לו רצון כלשהו, הרצון הזה הוא סוג של סבל. עכשיו, ומי שיסתכל טוב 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 על המציאות, ובעיקר לתוך עצמו, יראה שתמיד הוא סובל. מה זאת אומרת תמיד? זאת אומרת 24 שעות ביממה כפול 365 כפול כל יום כל היום. מי שיסתכל אל תוכו מספיק עמוק יראה שאין אפילו רגע אחד במציאות שאין לו רצון. בן אדם כל הזמן יש לו רצון. בן אדם קם בבוקר יש לו רצון. בן אדם הולך לישון, תוך כדי שהוא ישן יש לו רצונות. בחלומות, בן אדם חולם חלומות, גם בחלומות יש לאדם רצון. כל היום האדם רוצה. פעם הוא רוצה ככה, ופעם הוא רוצה ככה, ופעם הוא רוצה ככה, ופעם הוא רוצה ככה. עכשיו לפעמים הרצון של האדם מתמלא. אבל גם כאשר הרצון של האדם מתמלא, ואז האדם יש לו קצת מנוחה. למה יש לו קצת מנוחה? כי הרצון שלו יתמלא, הוא חווה את התחושה של האין רצון, של מילוי הרצון, של היעדר הרצון. אבל אף על פי כן, מי שיסתכל על האמת בעיניים יראה שגם כשבן אדם חווה תחושה של אין רצון, ברגע שנגיד בן אדם רוצה איזה משהו ועכשיו הוא מקבל את מה שהוא רוצה, גם אז תמיד האדם עדיין בתוך תוכו רוצה משהו. כי תמיד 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 האדם רוצה משהו. עכשיו אם נסתכל על העין נראה משהו מעניין. אם בן אדם רוצה דבר קטן ונותנים לו את זה, אז הוא קצת שמח. אם בן אדם רוצה דבר גדול ונותנים לו את זה, הוא מאוד שמח. לדוגמה, בן אדם שזוכה בלוטו בהרבה כסף הוא יותר שמח, בן אדם שזוכה בלוטו בקצת כסף. למה?
כי רמת השמחה היא תוצאה, היא נגזרת של עד כמה הרצון של אדם מתמלא. שברגע נגיד שבן אדם רצה איזה דבר קטן וקיבל את זה, אז הרצון שלו יתמלא קצת. אבל אם בן אדם פתאום עכשיו קיבל נגיד סכום גדול של כסף, באותו רגע הרצון של האדם מתמלא בצורה יותר גדולה. למה הרצון של האדם מתמלא בצורה יותר גדולה? כי עם יותר כסף אפשר למלא יותר רצונות, ואז האדם ברגע אחד שהוא אומרים לו שזכה באיזה סכום גדול, באותו רגע הוא חווה מילוי של הרבה רצונות, ולכן בעצם האדם הרבה יותר שמח כשהוא זוכה בסכום יותר גדול. והרעיון הוא שרמת השמחה היא תוצאה של עד כמה הרצונות של האדם נעלמים, או עד כמה הרצונות של האדם מתמלאים. אבל בכל מקרה, מי שיסתכל על על האמת בעיניים יראה שגם מי שזוכה בלוטו, וגם כשבן אדם נולד, לדוגמה שבן אדם נולד, הרגע שבן אדם נולד, באותו רגע יש גם שמחה גדולה שהוא נולד. אבל מצד שני גם יש בתוך איזה פנימיות, בתוך האדם מסתכל על האמת, יש גם עצב, כי הילד הזה שנולד הוא הולך למות. ילד שנולד וכולם שמחים שהוא נולד, מצד האמת הילד הזה בכלל הולך למות, הילד הזה גוסס. נכון שהוא לא ימות בעוד שבוע, אבל הוא ימות בעוד 70 שנה, אבל זה לא משנה. כל בן אדם שנולד, ברגע שהוא נולד, הוא גם מתחיל למות. עכשיו, ברגע לדוגמה שבן אדם זוכה בלוטו, באותו רגע, עכשיו יש לו צרה חדשה. עוד פעם, יכול להיות שנפטרו לו הרבה בעוד, אבל יש לו צרה חדשה. מה הצרה? הצרה היא זה שעכשיו הוא צריך לשמור על ערך הכסף. כי עם הרבה כסף הוא יכול לעשות הרבה דברים. אבל מה יקרה אם ייגמר לו הכסף? ומה יקרה אם יהיה משהו שהוא לא יספיק הכסף? וכו' וכו'. וגם כשבן אדם יש לו את כל מה שהוא רוצה, גם אז הוא תמיד ירצה משהו יותר טוב. וכל אחד ואחד שיסתכל על תוך עצמו יראה שתמיד האדם רוצה משהו יותר טוב, תמיד. ומה בעצם האדם רוצה? מה שבעצם האדם רוצה זה לא לרצות. זאת אומרת, כשאדם, אם ניתן לאדם את כל העולם ומלואו, בן אדם פשוט יכול לעצום את העיניים ולעשות לעצמו דמיון מודרך ולדמיין שכל מה שהוא רוצה יש לו. ובן אדם שידמיין את זה, בן אדם צריך לדמיין ולחשוב שכל מה שהוא רוצה יש לו, ולשאול את עצמו, האם עכשיו אחרי שיש לי את כל מה שאני רוצה, האם עכשיו אני מרגיש שלמות? האם עכשיו הרצונות שלי נעלמים? האם עכשיו אני כבר מאושר? או שגם עכשיו יש לי רצונות? ובן אדם יראה, רגע, גם אחרי שיש לי את כל מה שאני רוצה, עדיין יש לי רצונות. אז מה נתן שיש לי את כל מה שאני רוצה? הרי בכל מקרה יש לי עוד רצונות נוספים. אז בן אדם אומר, כן, אבל יש לי פחות רצונות, נכון, אבל אם יהיה לי את כל מה שאני רוצה, אז יהיו לי עדיין רצונות, אבל יהיו לי פחות רצונות, או רצונות יותר קטנים. אבל זה לא נכון, כי ככל שעובר הזמן, הבן אדם מתחיל להתרגל למה שיש לו, ואז הוא מתחיל עוד פעם לרצות רצונות גדולים. זה לא משנה כמה יש לך, זה בסופו של דבר בן אדם מתרגל לכל דבר, ואז עוד פעם הוא חוזר להתחיל לרצות ולרצות, כי בן אדם צריך את ההתחדשות, לא משנה מה ייתנו לבן אדם, בן אדם תמיד ירצה יותר. והשורש של, והשאלה נשאלת היא, זה למה באמת כל מה שיש לבן אדם תמיד הוא רוצה יותר? והתשובה היא שברגע שיש לבן אדם משהו, ברגע שבן אדם מקבל משהו, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. זאת אומרת, אם בן אדם רוצה משהו, ברגע שהוא משיג את מה שהוא רוצה, באותו רגע הוא מתחיל להרגיש רע. למה הוא מרגיש רע? כי אז הוא מתחיל לפחד, הוא מפחד לאבד את מה שיש לו. גם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, וגם אם יהיה לו הכל, הוא תמיד בתוכו יפחד, אולי אני אאבד את מה שיש לי. והנושא פה תמון עוד פעם בתפיסת הטוב והרע. אם האדם היה חושב שהכל טוב, לא היה שום בעיה. לא רוצה שום דבר, כל מה שיש לי טוב, אני אף פעם לא רוצה יותר טוב, כי הכל טוב באותו מידה. כשבן אדם אומר אני רוצה יותר טוב, זה צריך לשים לב, כשבן אדם אומר אני רוצה יותר טוב, הוא בעצם אומר שיש במציאות רע. אין דבר כזה שבן אדם יגיד אני שמח בחלקי, אבל אני רוצה יותר טוב. כי אם אתה באמת שמח בחלקך, איך יכול להיות שאתה רוצה יותר טוב? יש הרבה אנשים שאומרים, הכל לטובה, אבל שיהיה יותר טוב. מה זאת אומרת שיהיה יותר טוב? אם הכל טוב, אז איך יכול להיות יותר טוב? ברגע שאתה אומר יותר טוב, בעצם אמרת שיש פחות טוב. אם יש פחות טוב, בעצם יש רע, כי פחות טוב זה רע. ובן אדם שבאמת חושב שהכל טוב, אז הוא אף פעם לא רוצה יותר טוב. וגם לא רוצה פחות טוב, הוא גם לא יכול לאבד, הוא גם לא יכול לפחד מכך שהוא יאבד את הטוב, כי אין פחות טוב. כי גם אם אני אאבד את כל מה שיש לי, זה עדיין טוב באותו מידה. אותו דבר בדיוק לגבי תחושת רע. אם בן אדם היה חושב שהכל רע, אז בכל מקרה אני לא יכול לרצות יותר טוב, כי הכל רע באותו מידה. ואני גם לא יכול לפחד לאבד את מה שיש לי, כי אין יותר...